קח, מודי, קח. נכון, והם היו מאוד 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 זולות היום. קטרין, את יודעת מה הדבר הכי חשוב בחיים? כסף? טיימינג. טיימינג. מה זה הכל על שמין? זה הכל על שמן? נכון. עכשיו הכסף שלכם, המניות שלכם, וכמו שאח שלך אמר, אתה יכול להקפיץ את הערך שלהם בקלי קלות. אתה תיסע קצת, תחזור חזרה, תעשה הצגה יפה, תספר שאחרי בדיקות מקיפות ברחבי העולם מצאת פתרון יעיל לבעיה, אבל נתקלת בקשיים בלתי פוסקים מההנהגה הצעירה והמושחתת. אבל אז מצאת שיתוף פעולה מלא עם ההנהגה הוותיקה והטובה, שבאה יחד עם תומכים ומשקיעים רבים שמוכנים לשים לא מעט כסף על מנת לתקן את הנזקים. אנחנו כמובן נערבב בעניין הזה את אחיך. אתה תיתן לי לטפל בו? אני אתן לו איזה נתח עסיסי והמשך כהונה כראש העיר יחד עם ההנהגה שלנו על מנת שלא יטרפד את העניין. אנחנו נסביר שמבחינה רפואית הכל פתיר לחלוטין, והסגולות הרפואיות של המים האלה הם נכס בריאותי שאסור לנו לוותר עליו בשום פנים ואופן למען חיי אדם. ועל הדרך אתה תהיה מיליונר. אתה מסוגל להגיע ל2 מיליארד, שזה מה שפיטר אמר? בוודאי, בוודאי. אנחנו נארגן איזה 500,000, נארגן איזה שיפוץ קטן, כמה תמונות טובות בעיתון והסיפור יסתיים. הציבור מטומטם, תומאס, מה אתה לא מבין את זה? תאמין לי את זה, אני דווקא מבין מצוין. נו. פשוט לא מאמין, זה בדיוק מה שפיטר ביקש ממני לעשות עוד בהתחלה, אני פשוט לא מאמין. תאמין, תומאס, תאמין, זה טוב לבריאות, זה טוב לעיכול. אני מאמין למשל 3 פעמים ביום לפחות. באמת. אבל כמובן אתה יכול להמשיך להתעקש על האמת שלך. אבל אז, קטרין, אין ירושה, אין ביטחונות, אין בית ספר פרטי מלוקק לילדים שלכם. אין כסף, אין כבוד, אין בית. לך תהיה רופא באיזה בית חולים מסריח במקסיקו, תנגב לילדים עם שלשול את התחת ותרגיש מאוד מאוד צודק. ואני, עכשיו נראה מאיזה חומר אתה עשוי, חמודי. כי העתיד של הבן שלך פה על השולחן, ואני מדבר על חתיכת עתיד. תגיד, ילד, באמת, עם יד על הלב, אכפת לך מכל האנשים האלה? אתה יודע מה, אני פשוט מת להגיד לך? מה? שלא אכפת לי מהם. יפה. למה שיהיה לי אכפת מהם? למה? אני ניסיתי להציל אותם, אני ניסיתי לעזור להם, הם פשוט היו מוכנים להשפיל אותי. לברוק עליי. לפגוע באישה שלי. לירות בי. בא בן אדם וירה בי, אתה קולט את זה? פשוט בא בן אדם וירה, אתה יודע מה? אני גם מבטיח לך שאם הוא היה פוגע, אם הוא לא היה מפספס, הם פשוט היו שמחים. הם היו משמיעים איזה כמה שירים עצובים ברדיו, בטלוויזיה, אבל בתוך תוכם, עמוק, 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 בתוך תוכם פשוט היו שמחים שנפטרו ממני. אלא מה? אז שלי יהיה אכפת מהם. מהצדק שלהם, מהבריאות שלהם, מהמוסר שלהם, שישרפו, שיחרקו, שימותו! הנה, אמרת את זה. מה, זה היה נורא כל כך? תשרף גם אתה, פשוט בא לי לחנוק אותך. תומאס. אל תגידי לי תומאס. אתה צודק, גם לי בא לחנוק אותו. אם ככה,
נראה לי שעדיף שאני אזוז כי אני אלרגי לחנק. אם חונקים אותי אני עלול למות מזה. אבל אני רוצה תשובה עד הבוקר, קקי.